נאור חבר אמיתי. הוא לא מדהים כמה אני חייב לו. היי, דדי, מה עם ה-200 שקל שאתה חייב לי? נאור? זה גבר אמיתי, אחד שלא מתבייש לחשוף את הרגשות שלו. נו, אבל למה? למה? אני רק הלכתי לקנות עיתון. תשאלי עיתון מהפיצוצייה. נאור, נשמה טובה. מה שהיה קטן תמיד אהבלה הזאת. נורי! מה העניינים? מה קורה? בקרוב. החברים של נאור. חברים כאלה? אני צריך חברים. בקרוב.